זה לא אמור לסקייט בורד. יעקב? מי זה יעקב אמור לסקייט בורד? יעקב. ניצלנו, אנחנו נלמד איך עושים פיבל. יו, בדיוק ניסיתי לעשות פיבל. רוצים ללמוד איך עושים פיבל? כן! אני אלמד אתכם איך עושים פיבל. בוא תלמד אותנו. אתם צריכים לעשות זה לנסוע צמוד לרל, לא לפחד יותר מדי, ופשוט לקפוץ כמו בורצייז רק על הציר. אתם לא צריכים לפחד בכלל, אתם צריכים לקפוץ פשוט גבוה גבוה גבוה, לעלות לעלות מעל הרל ופשוט ללחות. בואו תלמדו איך עושים פיבל. רגע, זה לא, אתה המורה לסקייטבורד? מה? זה המורה לסקייטבורד? יאללה, אני המורה. יאללה. רגע. רגע, זה לא אתה. יו, יו, אתם חבורה שמפגרים לי.